אהלן, נעים מאוד, אני מייק. את המצגת הזאת הכנתי היום בזמן שהקשבתי פה לארצות אחרות, אז יכול להיות שיש שם שגיאות או דברים לא מסודרים בדיוק. בעיקרון היא מבוססת על איזשהו מאמר שכתבתי בבלוג שלי וגם במדיום ובעוד כמה מקומות פרסמתי אותו. מי פה מכיר את העקרונות של סוליד לדיזיין? אוקיי, אז צד אחד אני רואה, קיוויתי שקצת יותר יכירו, כי המטרה שלי זה לא ללמד מה זה סוליד, אלא איזשהו ניסיון להבין קצת יותר אינטואיטיבית מאיפה זה בא. אז אני בכל זאת אעבור בקצרה על העקרונות לטובת אלה שלא מכירים, ואכנס קצת יותר לעומק, לא לעומק, אזכיר לאלה שכן מכירים. אז סוליד בעצם אלה חמישה חוקים שאיש אחד חכם ומוכשר בשם רוברט מרטין, שמכנה את עצמו אנקל בוב, וגם אחר כך היה מעורב במניפסט של האג'ייל ושזור מאוד בהיסטוריה של פיתוח התוכנה, אמר שהוא עבד על הרבה מערכות שונות, מסוגים שונים, בתחומים שונים, והגיע למסקנה שבעצם מי שישמור על חמשת החוקים האלה יצליח להשיג תוכנה שהיא יציבה, שהיא מיינטנבילית, שניתן לעבוד עליה לאורך זמן, וזה לא משנה באיזה דומיין זה נמצא. והוא נתן את חמשת החוקים האלה, הוא לא קרא לזה סוליד, אבל איזה שנה אחר כך הגיע בחור בשם מייקל פאת'רס ועשה מזה משהו שכנראה תפס הרבה יותר טוב בזכות העקרונים הזה, ובעצם זה חמישה עקרונות. מה זה העקרונות האלה? אז אני אעבור עליהם ממש בקצרה, שוב כאיזשהו רפרש. סינגל ריספונסיבל, מה זה סינגל ריספונסיבל? זה אומר שבעצם כל אנטיטי, בעולמות שלנו זה בדרך כלל קלאס, אבל זה גם על פונקציה וגם על מודול או פקאג' אפשר להסתכל כעל אנטיטי, צריך שיהיה לו דבר אחד שבו הוא מתמקד והוא לא מתבזר לכל מיני מקומות, או בהגדרה של אנקל בוב, כל שינוי שנעשה באנטיטי הזה יעשה מסיבה אחת. יכול להיות שבגלל אותה סיבה אנחנו נרצה לעשות כל מיני שינויים, נגיד, לא יודע, נרצה פעם להחליף לשפה יפנית ופעם לשפה איטלקית, אבל זה תמיד יהיה כי נרצה להחליף שפה. לא נשנה את אותו אובייקט, כי נרצה עכשיו להחליף את הפורמט של הקובץ למשל, או את הצבע של הפונט. Open Close Principle אומר שכשאנחנו כותבים קוד, אנחנו צריכים לכתוב אותו בצורה כזאת שתאפשר לנו מצד אחד לסגור בו את כל הדברים שחשוב לנו שיהיו קבועים, invariants, ומצד שני להשאיר אותו פתוח, כך שלא בפעם הבאה שנרצה לעשות ריוז, נצטרך להיכנס לקוד, לשבור, לפרק, להרכיב מחדש, אלא נוכל להשתמש בזה עד כמה שאפשר as is, ורק להוסיף הרחבות. בעולמות של Object Oriented הרבה פעמים זה יכול להגיע בצורה של, למשל, כשאני כותב קלאס, אז פונקציות שיהיו סגורות יהיו פונקציות שהן לא וירטואליות, פונקציות שאני רוצה להשאיר פתוחות יהיו כן וירטואליות. זה לא בהכרח הדרך היחידה לייצר open close, אבל virtual functions ופולימורפיזם זה אחת הדרכים היותר נוחות ומקובלות לדבר הזה, אוקיי? אז שוב, ההגדרה כאן של בוב מרטין זה פתוח להרחבות, סגור לשינויים. ליסקוב substitution principle, בעצם ברברה ליסקוב ניסחה את הכלל הזה, שאומר שכאשר טייפ מסוים יורש טייפ אחר, אז כולנו מכירים את הכלל של as is, הוא צריך להתנהג בדיוק כמו אותו הטייפ. אני לא אכנס כאן לעומק, אבל הרבה פעמים גם אנשים שמכירים את הכלל הזה קצת נופלים, כי יש שם כל מיני דברים שהם קצת עדינים, צריך לראות מה קורה עם exceptions, צריך לראות מה קורה בדיוק עם return types וכל מיני דברים כאלה. ב-C++ למשל הקומפיילר יודע להגן לנו על חלק מהדברים, לא על כולם, אבל זה למשל כל מי שמכיר את הסיפור של הריבוע והמלבן או העיגול והאליפסה, בעצם נובע מהמקום הזה. אנחנו לא רוצים לייצר טייפ ש
יורש טייפ אחר, אבל משנה את ההתנהגות שלו. Interface Segregation, אני חושב שהיום זה כל כך אינטואיטיבי שמוזר אפילו לדבר על זה כעל איזה עיקרון שצריך לשים לב אליו, אבל אנחנו רוצים לייצר interfaces מתאימים. אם זה ב-C++, אז יש לנו את ה-access rights, אנחנו יכולים לעשות דברים שיהיו public, או protected, או private, הם יכולים להיות friends, הם יכולים להיות const, ואז רק דברים שהם constים יכולים להפעיל אותם. יש לנו הרבה כלים לייצר חלוקה לאינטרפייסים, ובשפות אחרות או בכלים אחרים ניתן כמובן לייצר עוד יותר. והרעיון הוא שאנחנו צריכים לאפשר לכל אלמנט במערכת לתקשר עם אלמנטים אחרים אך ורק בהתאם למה שהוא צריך להכיר. גם אם אלמנט מסוים מסוגל לעשות כמה דברים, אבל אחד מהם מתעסק רק במשהו אחד, אז אנחנו ניתן לו אינטרפייס משלו. זה כאילו לכתוב יותר קוד, יכול להיות שזה נראה לנו קצת מסרבל, כי לא הוספנו שום לוגיקה או שום אלגוריתם או שום עיבוד, אבל בסוף זה מייצר לנו מערכת הרבה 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 יותר מסודרת. את הכלל הזה ספציפית למשל, הוא חווה על בשרו כשהוא הגיע לחברת זירוקס, וגילה שיש להם שם איזה מין מודול של ג'ובס שכולם פונים אליו, והסתבר שגם מודולים שאמורים רק לדעת להדפיס מנסים לסרוק או דברים מהסוג הזה. Dependency Inversion, זה הכלל פה אולי טיפה הכי מתוחכם, זה אומר בעצם שכאשר אנחנו רוצים לכתוב את הקוד שלנו ולהתבסס על איזשהו שכבה נמוכה יותר, זה יכול להיות דרייבר, זה יכול להיות יוטיליטי, זה יכול להיות API של דאטאבייס או של כל דבר אחר, אז אנחנו לא נשתמש בקריאות ישירות ל-API שאותה שכבה מציעה לנו, אלא מה שנעשה יהיה הפוך, inversion. אנחנו נגדיר באיזה API אנחנו רוצים להשתמש, ואז אנחנו נייצר איזושהי שכבה של אדפטר שתדאג לממש את אותו API, באמצעות היוטיל או הדרייבר או הדייטאבייס שכרגע יש לי, וכך אם בהמשך אני ארצה להחליף מערכת, אז אני אוכל לעשות את זה הרבה יותר בקלות. וזה סבבה, ושוב רובנו כאן מכירים את זה, מעמיקים בזה יותר או פחות, אבל בסוף זה איזשהו אוסף של חוקים, ואחד הדברים שקצת הציקו לי זה למה אלה, למה חמישה? כן, מה, three is the holy number? למה? אולי כדאי להוסיף עוד כלל, אולי כדאי להחליף איזה כלל פה. יש עוד כל מיני מערכות חליפיות שמנסות לתת סט אחר של כללים. בכל זאת הוא הגיע פה עם איזה שהם חמישה כללים ואמר, זה עובד. אז בעיקר כשעבדתי מול הסטודנטים שלי, ניסיתי למצוא באמת את ההיגיון ואת האינטואיציה מאחורי הדבר הזה, כי לזכור סתם כללים וראשי תיבות זה קצת יותר מסובך. והסתכלתי קצת לעומק וראיתי מה עושה קלאס. כן, קלאס במקרה הזה, אנחנו יכולים גם להתייחס שוב לאנטיטיז קטנים יותר כמו פונקציה, או גדולים יותר כמו מודול או פקאג', אבל קלאס זה מן הסתם הדבר הכי נוח בשפה כזאת להסתכל עליה. אז יש לנו את מה שהקלאס עצמו עושה, את הלוגיקה שהוא מממש, ויש לנו ארבעה סוגי אינטרפייסס לדבר הזה. יש לנו את האינטרפייס שבעצם אותו אנחנו יורשים ומממשים, יש לנו את האינטרפייס שאותו אנחנו מורישים למי שיבוא אחרינו, יש לנו את האינטרפייס שאותו אנחנו מחצינים על מנת שאחרים יוכלו לקרוא לנו, ויש לנו את האינטרפייס שבו אנחנו קוראים לפונקציות אחרות. אם נסתכל על זה, אז זה בדיוק זה, אוקיי? ה-Single Responsibility מדבר על מה עושה הקלאס, זה הלוגיקה שלו. אני מתעלם רגע מכל האינטרפייסים, מה הקלאס עושה, אני רוצה שהוא יעשה דבר אחד ספציפי, no more, no less. Open-Close Principle,
אומר בעצם איזה אינטרפייס אנחנו מכוונים למי שרוצה לרשת אותנו, או בשפות אחרות לממש משהו שדומה לנו ויוצר איזשהו סוג של פולימורפיזם. אנחנו בעצם צריכים לקבל כאן את ההחלטה מה פתוח, מה סגור. קיבלנו אותה נכון, יהיה קל להשתמש בזה לעשות ריוז בלי לעשות בעיות. לסקוב סבסטיטיושן בדיוק בכיוון ההפוך, כאשר אנחנו באים לממש איזשהו אינטרפייס של קלאס אחר, אז אנחנו צריכים לוודא שאנחנו מממשים אותו כמו שצריך ולא חורגים מכל מיני דברים שיכול להיות שהם אימפליסיט או שהקומפיילר לא אוכף, אבל אנחנו צריכים לשים לב אליהם על מנת שלא לשבור את הקוהרנטיות של המערכת. אינטרפייס אגרגיישן, כמו שאמרתי, זה נראה לי פה אולי הדבר הכי טריוויאלי, זה מה אנחנו מחצינים. היום אני לא חושב שיש מישהו שכותב קוד ולא חושב לפחות על כמה סוגי אינטרפייסים ואיפה הוא שם את הפאבליק ואיפה הוא שם את הפרייבט ומה קונסט ומה לא קונסט. אז אנחנו עושים את זה אפילו בלי להיכנס לזה במודע, אבל לפעמים גם ממש אנחנו נייצר פסדות או כל מיני כלים אחרים שמאפשרים לנו לתת אינטרפייס מסוים לכל מערכת, למרות שמתחת יש לנו מימוש אחד. ו-Dependency Inversion זה בדיוק בכיוון ההפוך, כאשר אנחנו מממשים את הקוד שלנו ומממשים אותו באמצעות משהו שכבר יש לנו, אז אנחנו צריכים שוב לחשוב האם אנחנו מעוניינים לייצר פה איזושהי קריאה ישירה ותלות, או לעבוד בצורה הנכונה והיא לייצר תלות במשהו שהוא אבסטרקטי שמתאים למה שלנו נראה נכון, ולדאוג שמשהו מממש אותו. כך שאם אנחנו מסתכלים על זה, זה בדיוק החמישה האלה, Single Responsibility וכל ארבעת האינטרפייסים. ועכשיו זה, לפחות בעיניי, הרבה יותר הגיוני. למה החמישה כללים האלה ולא ארבעה ולא שבעה, ולמה לא איזה כלל אחר? זה באמת די סוגר לנו את הדברים שעליהם אנחנו צריכים לחשוב כאשר אנחנו מייצרים איזשהו entity. אז תודה לכם. ואם מישהו רוצה להיכנס לעבוד ב-C++ במערכות מעניינות, בעיבוד אותות, אז אני מחפש. תודה רבה.